שלום, אדוני, מה אני אומר, איך קוראים לך? אדוני שנותן לנו תהילים, אז אני מבקשת ממך, תביא לי תהילים ואני אחלק את התהילים, אני רוצה, יש לי כסף, אני יכולה לחלק, אבל אם אתה רוצה, אז תשלם, שאני אשלם לך יותר, אני יודעת, ותביא לי. אני לא יודעת. ביקשתי אותך, אני אתן לך 20 שקל. אני אתן לך עוד כמה שאתה רוצה, תביא לי תהילים. חבל לי שמונח תהילים, ואני לא מחלקת אותם. אז אני מבקשת אותך, אתה תמיד עושה טובות, אז תעשה עוד טובה. טוב, תעשה, תשתדל לעשות, אז זה טוב. אז כולנו נעשה מצווה. גם אני, גם אתה, כולנו נעשה את המצווה, שנוכל לחלק תהילים. טוב, תשתדל אולי, לא יודעת מה האפשרויות שלך, אבל אני לא יודעת איזה אפשרות אחרת יש לי, אני לא יודעת. טוב, שלום אדוני, אדוני הצדיק שמחלק תהילים תמיד, אז יש לך מצוות הרבה שאתה מביא תהילים. יש לך הרבה מצוות, נו, תעשה עוד מצווה, עוד עכשיו. יש לי 200 שקל, תביא תהילים, ואני אוריד 20 שקל, תיקח בשביל הדרך. נו, ויש לך עוד מצווה. תביא תהילים, ומה אני אעשה עם התהילים? אז אני מחלקת את זה. אז אני אתן את זה לבן שלי, והוא מחלק את זה לאנשים, מי שרוצה הוא לוקח. נו, אז חבל על כל רגע שיכולים לתת את התהילים לאנשים. כן, הוא לוקח את התהילים והוא מחלק. נו, אז זה טוב. אז יש לך גם מצווה. אני לא יודעת, אני לא בשמיים, אני לא שוקלת מצוות, אבל יש לך בטח מצווה. אתה מביא, אם תביא, אז אנחנו נוכל לחלק את התהילים. זה מה שיש לי פה בבית, 200 שקל. זה מונח. אז טוב, ומה שלומכם? הכל טוב, הילדים, הילדה, חמודה, תהיו בריאים ושמחים וכל טוב. שאתה תמיד עושה מצוות, אז כל טוב יהיה אתה כל טוב. כל טוב, ונחכה כולנו למשיח. כולנו מחכים כולנו. מחכים למשיח. מתי אתה תביא לי את הבקשה? אני לא יודעת, אולי אתה לא מקשיב למה שאני אומרת פה, אבל אם הקשבת, אז בטח תביא. בבקשה. אני לא יודעת להביא את הקטע התהילים, אני לא יודעת איך להביא את התהילים, מאיפה לקחת, אני לא יודעת איך ללכת, איך לקחת. אני לא יודעת, זה אתה יכול להביא לי את התהילים, אני לא יודעת מישהו אחר יכול להביא לי את התהילים, אני לא יודעת, אתה יודע. אני לא יודעת איך לקחת תהילים, אני לא יודעת. אז זה אתה מה שצריך לחלק. כנראה אתה קיבלת את הזכות
לחלק תהילים. לא יודעת איך אני יכולה, באיזו דרך אחרת אני יכולה. אבל יש לי פה 200 שקל. נחלק, ואחר כך בעזרת השם יהיה עוד, אז תביא עוד. אין הודעות קוליות נוספות. ההאזנה להודעות הקוליות יש